שלום לכולם, בהרצאה זו נלמד על סבנט מאסק ותפקידו העיקרי זה להסביר למחשב באיזה רשת הוא נמצא איזה חלק מתוך כתובת ה-IP שייך למזהה של הרשת במקרה שלי שלוש פעמים 255 אומרים ש... שלושה חלקים ראשונים של כתובת IP זה מזהה של רשת ואם המחשב הזה מחפש איזשהו יעד נניח אמרו לו לעשות פינג ל-10, 100, 103, 79 אז את היעד הזה הוא אמור לחפש בתוך הרשת הפנימית שלושה חלקים ראשונים זהים אתם רואים 10, 100, 103 ביעד זה אותם 10, 100, 103 בכתובת שלי, בכתובת של המכונה הווירטואלית. זאת אומרת שהוא יחפש אותו בLAN הפנימי. השאלה היא איך הוא ידע שזה בדיוק שלושה חלקים ולא שני חלקים. איך הוא יודע איזה חלק מתוך כתובת ה-IP זה המזהה של הרשת הפיזית בה הוא נמצא. והתשובה היא כזאת, שזה לפי סאבנט מאסק. אם סאבנט מאסק שלוש פעמים 255, זה אומר ששלוש אוקטטות ראשונות, שלושה חלקים ראשונים של כתובת IP, זה מזהה של הרשת. אם סאבנט מאסק היה פעמיים 255, פה למטה היה כתוב פעמיים 255, ואחרי זה 0, 0, אז רק שתי אוקטטות, שני חלקים ראשונים של כתובת IP, שייכים למזהה של הרשת, ושני חלקים הנותרים, זה המזהה של המחשב. ומי קובע את הסאבנט מאסק? מנהל רשת, הכל שאלה איך הוא בדיוק רוצה לחלק את הרשת שלו לכמה חלקים. אז בואו נראה איך זה עובד הלכה למעשה, ולמה זה כזה חשוב. אני אפתח וייר שרק, נבחר את הכרטיס שלי, שיש בו קצת תקשורת, זה אומר שזה כרטיס פיזי ולא וירטואלי. רצים פה מלא מלא פקטים, בואו נסנן קודם כל לפי ARP. ARP זה פרוטוקול, שפה. שבה המחשב שלי צועק ברשת למי יש כרטיס רשת פיזי עם כתובת IP כזאת וכזאת. המחשב שלי צריך לדעת כתובת פיזית של היעד, כדי שכרטיס הרשת של היעד ירים את הפקט. אם אנחנו לא נשים את המאק הנכון, את הכתובת הפיזית הנכונה של היעד, הצד השני פשוט יתעלם מהפקט שלנו. ואנחנו לא יודעים איזה כרטיס רשת יש לו. אנחנו כן יודעים מה כתובת ה-IP שלו. כי המשתמש נתן לי כתובת IP, תעשה פינג ל-888, או DNS נתן לי כתובת IP, שאלתי אותו מי זה www.ynet.co.il. זאת אומרת שכתובת IP אני יודע, או מ-DNS או מהיוזר, אבל אף אחד לא יודע איזה כרטיס רשת יש ביד שלי, זה לא רשום בשום מקום מרכזי. בשביל זה יש פרוטוקול ARP שיודע לצעוק ברשת, אתם רואים ברודקאסטים. ברשת זה צעקות ברשת who has למי יש כתובת IP כזאת וכזאת והכוונה היא לאיזה כרטיס רשת פיזית יש את זה